סגור את האורסן שלך, יא מסתיים. איזה הורים חינכו אתכם, יא זבל? איך חינכו אתכם ההורים, יא שרמוטות? זבל! ההורים אלה, עלובים, עלובי החיים אתם. רק אנחנו נטפל בכם, רק אנחנו, יא הומואים. יא מזרעים, רק עם משטרה אתם יכולים. יא מקוממים. כמו שצריך, נגמור אותם, פשוט! אלוהים ישלם לכם, יא בני זונות, רק אלוהים ישלם לכם. תתקשו ילד, יא הומו! הומו! יש לנו אנשים כאלה, בבושה. איזה זונות. מה אתה מצלם, יא סמרטוט? מה אתה מצלם, יא בן 1000 זונות, יא מניאק? מה אתה מצלם? מה אתה יכול לצלם? אתה יכול לצלם את הזין שלי, יא הומו! הומו! יא מסתיים, יא מניאק! יא כלב! כלב אתה! אתה ומי שאיתך, יא בן זונה! לשלוח אתכם לשריפה, למשרפות, יא זבל! איך לך יא מניאק? איך יא מסתיים? איך יא בן זונה? אל תדאג! אתה עוד תיפול לנו בידיים, יא מניאק, יא כלב!